פרשת השבוע שנקרא שבת, פרשת וישב, היא הפרשה שעוסקת במכירת יוסף. אומרת התורה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. כותב הזרע ברך שהדגש הוא וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. הדגש הוא על כך שהוא חזר לשרת את אבא שלו והוא חזר לארץ ישראל. יש כאן שני הדגשים בפסוק. בארץ מגור איובי הוא חזר לכבד את אבא שלו, ובארץ כנוען הכוונה חזר בחזרה לקיים מצוות אישו בארץ ישראל. למה? מה הדגש? כי בשבת שעברה כתוב בתורה, ושקראנו בשבת שעברה כתוב בתורה, ויירא יעקב מאוד ויצר לו. שואלים חזל במדרש ממה הוא פחד, ואם חזל הוא פחד מהזכויות שיש לאיסו. וסב יש בידיים שני זכויות, האחת זה כיבוד אב, והשני זה יישוב ארץ ישראל, אז מזה הוא פחד. אז אם אלה אומרת התורה, כרגע הוא חזר בחזרה לקיים את המצווה של כיבוד אב שהיה ביד עשיו, וגם את המצווה של יישוב ארץ ישראל. הייתי רוצה לעמוד קצת על דברי המדרש, המדרש שמופיע במדרש רבה, פרשה עין וב, שם מדבר על המדרש, על הפסוק ויירא יעקב מאוד ויצר לו, וקצת להרחיב בו בנושא שקשור ליעקב אבינו, כיעקב והייחודיות שלו. ממילא נוכל להבין גם נושא שקשור גם לפרשת וישב, גם לפרשת ויגש, גם לויחי, זה קשור לכל הנושא של יעקב אבינו. חז"ל שואלים המדרש, ויירא יעקב מאוד ויצר לו, ממה פחד יעקב אבינו? מה יש לך לפחד? הלשון בחז"ל, מה שכותב הקליוקו, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו פעמיים, אין לך מה לפחד. הוא מבטיח לו פעם אחת, אין לך מה לפחד. בשעה שהוא נמצא בחרן בדרכו, הוא נמצא בהר המוריה בדרכו לחרן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, והשיבותיך אל הארץ הזאת, כי לא אעזובך, מבטיח לו הקדוש ברוך הוא שהוא ישמור עליו. וגם בבית לבן, לפני שהוא חוזר חזרה לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שלא יפחד. אז אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אל תפחד, ממה אתה מפחד? יש במפורשים, יש כמה וכמה תירוצים. התירוצים שכותבים שם המפורשים, הדגש של רש"י, וירא יעקב, וירא שמא יהרג, ויצר לו שמא יהרוג הוא את אחרים. רש"י כותב, אם יהרוג הוא את אחרים, מה זה יהרוג הוא את אחרים? אתה יכול להגיד, יהרוג אחרים, מה זה יהרוג הוא את אחרים? אומרים הפרשים, כך כתוב בכמה וכמה, ראיתי את זה בפרדס יוסף, ידוע לכולם מה שכותב הארי הקדוש, שיצחק אבינו אהב את עשיו, ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. שואל הארי הקדוש, מה זה ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו? מה זה ציד בפיו? אז כולם יודעים מה שרש"י כותב, והיה בא לשאול את אבא שלו, איך מעשרים את התבן, איך מעשרים את המלח, זה הכל מה ש... אבל הארי הקדוש כותב פירוש אחר לגמרי. כותב הארי, ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, הוא ראה ברוח קודשו שכל תורה שבעל פה עתידה לצאת מאיסו. למה? משום שכותב הארי, חז"ל אומרים שאבי התורה שבעל פה הוא רבי עקיבא. רבי עקיבא נחשב לאבי התורה שבעל פה, ורבי מאיר גם הוא נחשב מאלה שנחשבים לאבי התורה שבעל פה. שניהם היו מצאצאיו של איסו. למה? בגלל שעקיבא הוא בן גיירים, וגם רבי מאיר הוא נכד של נירון קיסר שהתגייר. גם אונקלוס הגר הוא מצאצאיו של איסו, וגם עובדיה גר אדומי היה, שקראנו את ההפטרה שלו בשבת, כולם זה צאצאיו של איסו. ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, כי הוא תורה שבעל פה. בני עדות המזרח יש להם פיוט שנקרא פתח אליהו, ושם כתוב ומלכות פה תורה שבעל פה. הכוונה למלכוס פה, אמר כי ציד בפיו, כל המושג של ציד היה בזה שתורה שבעל פה עתידה לצאת ממנו. כך כתוב בארי הקדוש. אם ככה, הדגש כאן, ויירא יעקב מאוד ויצר לו, הוא פחד שמא במלחמה הזאת הוא יהרוג את עשיו, ואם הוא יהרוג את עשיו אז כל השולשלת של תורה שבעל פה לא תצא ממנו. אז לכן גם כתוב כאן, ויצר לו שמא יהרוגו את אחרים. הגמרא בהויריאס, בדף י' ג', אומרת הגמרא שרבי מאיר נקרא בגמרא בשם אחרים. אחרים אומרים. יש בגמרא בכמה וכמה מקומות. אומרת הגמרא במסכת אוריות, שחז"ל קבעו שיקראו לו בשם אחרים בגלל מעשה שהגמרא שם מביאה, והוא פחד שאם הוא יהרוג את עשיו אז לא יצא רבי מאיר. אז למעלה כל התורה שבעל פה לא תצא,
אז זהו פחד יעקב אינו, זה אחד הפירושים. פירושים נוספים אומרים רבותינו, הוא פחד מכך שהיות וכל מה שהוא קנה את הבכורה מאי סוף זה בגלל שהוא ראה שהוא רוצח. הוא ראה שהוא רוצח, הרי בגיל 15 שהתקיימה הלוויה של אברום אבינו, באותו יום הוא רצח את נמרוד. והיות והוא רצח את נמרוד הוא כבר לא יכול לעשות עבודה, כי כל המושג של בכור בבית, בכל בית שגדל בכור הוא היה הכהן, הוא היה זה שמקריב קורבנות. אבל אם הוא לוקח את הקורבנות האלה ומקריב אותם בתור רוצח, הקורבנות לא מתקבלים, שנאמר ידכם דמים מלאו. אומרת הגמרא, גם כהן שהרג את הנפש בשגגה אינו נושא את כפיו. אדם שהרג בשגגה לא נושא כפיים, שנאמר ידכם דמים מלאו. קדוש ברוך הוא לא רוצה שיישאו כפיים, לא יהיה ברכה בכפיים האלה. אם ככה, אומרים רבותינו, יסוד נפלא. עכשיו תבין טוב מאוד מה שכתוב כאן. יעקב אינו פחד שאם הוא ילחם עם עשיו, הוא יהרוג את עשיו, אז הוא כבר לא יוכל להקריב קורבנות. כל מה שהוא קנה את הבכורה מעשיו, זה רק כדי שהוא יוכל לעשות את העבודה, ועשיו לא יעשה. אבל אם יתברר אחרי זה שגם יעקב הרג את הנפש, אז הוא גם לא יוכל לעשות את העבודה. אם ככה, זה מה שפחד, פחד יעקב אבינו ועירה, מה הוא פחד? שמא יהרוג אחרים, ואז אם הוא יהרוג אחרים, יהיה לו דם על הידיים. אם יהיה לו דם על הידיים, אז הם אלו לא יוכל לקיים את העבודה של עושים הכהנים. עד כאן כמה וכמה ליקוטים של רבותינו סביב העניין הזה. אני רוצה קצת להיכנס יותר לעומק. בחזל, במדרש, אומרים חזל שיעקב אבינו פחד וגם משה רבנו פחד לא בגלל עשיו, בגלל הכוח הגופני של עשיו. כי מדברים על כוח גופני, יעקב היה יותר חזק ממנו פיזית. יעקב אבינו היה הרבה יותר חזק מעשיו. מאיפה אנחנו לומדים את זה? א' כל הוא נאבק עם מלאך, וחוץ מזה שהמלאך נקע את רגלו הוא ניצח מלאך, אין לנו מושג בכוחות של מלאך. חוץ מזה אנחנו יודעים שיעקב אינו מגיע בער בחרן ומגלגל את האבן מעל פי הבאר, אומרים חזל, כי אדם שמעביר קק מעל גבי צלוח איתו, אז יעקב אינו יש לו כוחות. חוץ מזה שכתוב בחזל, בשעה שלבן בא אליו ואומר לו, תשמע, יש לאל ידי לעשות עמכם רע, כשהקדוש ברוך הוא נגלה אליי ואמר לי לא לעשות לכם רע. אומרים חזל, אמר לו יעקב אבינו, הנה הגל הזה ששמתי עם הצבא, יש פה גלעד, זה אבן שאני הרמתי אותה. אומרים חזל, ומה גודלה של האבן? כשינה של טבריה, כך לשון חזל. אומר יעקב אבינו ללבן, אתה אומר שאתה יכול לעשות עם הדירה, אומר בוא תראה, הרמתי פה אבן, בוא תרים אתה את האבן הזאת ונראה אם אתה יכול לעשות לי רע. בוא נראה, אתה אומר שאתה יכול לעשות לי רע רק כשהקדוש ברוך הוא נגלה אליך ואמר לא לעשות לי רע. בוא בבקשה, בוא תנסה להרים את האבן הזאת ונראה באמת אם אתה מצליח. כמובן שאין לזה שום קשר, אתה לא יכול לעשות לי שום דבר, גם אם אתה רוצה אתה לא יכול לעשות לי שום דבר. זאת אומרת יעקב אינו היה בעל כוח פיזי עצום. מי שקצת קרא במדרשי חז"ל, הסתכל בילקוס מאמלויז אחרי מלחמת שכם, כאשר שמעון ולוי הרגו 24 אלף איש, שני ילדים קטנים, בחורים צעירים, הרגו 24 אלף איש, כך כותב הרמ"א מפאנו, כנגד זה יצאו כל המלכים מסביב להילחם ביעקב אבינו. יעקב ניצח את כולם, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. אז הלשון שכולם מכירים, בחרתי ובקשתי, מלכתי ובאותי, כך כתוב בתרגום. אבל רש"י אומר לא ככה, מה שלקחתי בכוח במלחמה עם שכם, הוא לקם ונלחם שם. אז חז"ל מספרים שכולם באו להילחם כנגד יעקב אבינו והוא ניצח אותם. אז יעקב אבינו היה לו כוח פיזי, פיזי היה לו כוח. אז מה אתה פחד מלו, מעשיו, מגיע עשיו, וירא יעקב מאוד, קח את האבן, תרים אותה, את אותה אבן שלקחת ללובון, ותגיד לעשיו, שלום עליכם, מה, יש לך בעיה? הוא תשחרר את האבן ושלום על ישראל, מה אתה מפחד כל כך? אלא מה? יעקב לא פחד מזכויות, מהכוחות שיש לעשיו. ממה הוא פחד? אומרים חז"ל, מהמצוות שיש בידו, כמו שיהיה משה רבינו פחד. כתוב, וירא משה רבינו פחד מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תירא אותו. או אין אומרים אל תירא, אומרים חז"ל, אלא למי שירא. ממה הוא פחד? את סיחון מלך האמורי הוא ניצח בלי שום פחדים. סיחון ואוג מלך הבשן, לשניהם היו אותם כוחות. סיחון ואוג אחים היו, אומרת הגמרא במסכת נידה, ועל סיחון אנחנו אומרים תודה נפרדת, ועל אוג מלך הבשן תורה נפרדת. לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, ולאוג מלך הבשן כי לעולם חסדו. שניהם אותם כוחות מיוחדים היה לשניהם. מסיחון משה רבנו לא מפחד. ממי הוא מפחד? מאוג מלך הבשן. מה אתה מפחד מאוג מלך הבשן? כי לאוג מלך הבשן יש זכויות. מה הזכות שלו? שהוא גרם להציל את לוט. יוצא שמה שביבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, אומר חז"ל, מי זה הפליט? זהו אוג מלך הבשן שנפלט מן המבול.
זאת אומרת שמשה רבינו לא מפחד מהכוחות שיש לו. הכוח שיש לו משה רבינו זה לא מפחיד אותו. כי משה רבינו קפץ, הרים קפיצה ונגע לאוג מלך הבשן, כמו שהגמרא שם מביאה מסכת ברכות. לא זה הפחד של משה רבינו. ממה הוא פחד? מזכות המצווה שיהיה לאוג מלך הבשן, שהוא הציל את לוט ואת כל שושלת המלוכה של בית דוד, זה הפחיד אותו. ינקב הובינו, בשעה שיעקב בא עם עשיו, הוא לא מפחד מעשיו מהכוח הפיזי, כי בכוח הפיזי הוא היה נוצח אותו. ממה הוא פחד? מזכות המצווה שיש לו. המצווה של כיבוד אב, המצווה של יישוב ארץ ישראל, שני המצוות האלה שהיו בידו, מזה פחד משה יעקב אבינו. יוצא שגם יעקב וגם משה כשהם פחדו, משה שפחד מאוג, ויעקב שפחד מאיסוף, שניהם פחדו מזכויות של מצוות, כי מה מקנות זכויות של מצוות לאדם? באים חז"ל, לא הבאתי את המדרש, אבל נאמר אותו פחות או יותר בעל פה. אומרים חז"ל, שבשעה שהקדוש ברוך הוא מבטיח למישהו משהו, ההבטחה לא קיימת כאשר בן אדם עובר עבירה. בוא ותראה, שניים הבטיחן הקדוש ברוך הוא, הבחור שבאבות זה יעקב והבחור שבנביאים זה משה. הבחור שבאבות שנאמר כי יעקב בחר לו יה, הקדוש ברוך הוא בחר בו, נקרא הבחור שבאבות. הבחור שבנביאים זה מוישה רבינו, שנאמר לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו. שניהם נקראים המובחרים. יעקב אינו נחשב המובחר שבאבות, זה מוישה רבינו נחשב המובחר שבנביאים. ואף על פי כן, נתיירו, אף על פי כן הם פחדו. ממה הם פחדו? פחדו, הקדוש ברוך אומר להם אל תפחדו, והם פחדו. אומר המדרש, דע לך, שהבטחת הצדיק, כאשר הקדוש ברוך הוא מבטיח לצדיק משהו, ההבטחה בטלה ברגע שהצדיק עובר עבירה אחת. בוא ותראה, הקדוש ברוך הוא שולח את מוישה רבינו לגאול את ישראל ממצרים, ואומר לו, כי יהיה עמך. תלך לפרעה, אל תפחד, אני אהיה איתך, תיכנס, כולם פוחדים ממנו, אתה אל תפחד. מוישה רבנו יוצא לדרכו, אומרת התורה, בא מלאך בדרך, ויבקש שם איתו, בא מלאך להרוג את מוישה רבנו. אלמלא שציפורה נטלה צור, ומלה את עורלת בנה, משה רבנו כבר היה זיכרונו לברכה עוד לפני שהגיע למצרים. שואל המדרש, אני לא מבין, הקדוש ברוך הוא אומר לו, כי יהיה עמך, והקדוש ברוך הוא הורג אותו בדרך, אז איך הוא יהיה עמך? לך לפרעה, ואם הוא לא יעשה את הברית מילה, אז יהרגו אותו. אז מה הקדוש ברוך הוא מבטיח לו ויהרוג אותו? אומר המדרש, מכאן אתה למד, שההבטחה של הקדוש ברוך הוא תקפה כל זמן שאין עבירה. אם יש עבירה בדרך, העבירה הזאת מבטלת את הבטחת הבורא יתברך. כך כותב המדרש. בואו ראה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לדוד המלך, ששלמה בנו ימלוך תחתיו, ובימיו תהיה מנוחה, ואף אחד לא יילחם איתו. ויהיה הכל רגוע, ושאומר דוד המלך מהר לבניהו בן יהוידע, לך איתו מהר לגיחון ומהר תמשך אותו למלך. שואלים חז"ל, מה אתה ממהר? אומרים חז"ל, מן הגיחון, מכאן ועד הגיחון הרבה מפריעים. הפרעה מספר אחת שיש, זה יבטל כל ההבטחה ששלמה ימלוך. ללמדך שהבטחת הקדוש ברוך הוא היא בתנאי שאין עבירות באמצע. עבירה הכי קטנה מבטלת את הבטחת הבורא. על פי הדברים האלה, באים חז"ל ושוברים את הראש. משלמה מוישה רבינו התורה אומרת מה הייתה הסיבה. התורה אומרת שמוישה רבינו לא מל את הבן שלו. אבל מה היה ליעקב אבינו? מה יעקב אבינו פוחד מהרגע שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו שאין לו מה לפחד עד המפגש הזה? לשון הכלי יקר, 8 ימים חלפו מהבטחת הבורא יתברך ועד המפגש עם איסור. ב8 ימים האלה פוחד יעקב אבינו מחטא, שמא החטא שהוא עשה יגרום לו שעשיו יפגע בו. וירא יעקב מאוד, אומר רש"י, מן החטא, ממה הוא פחד? מה, איזה עבירה הייתה לו? מה מונח כאן? איזה חטא? זה גמרא במסכת ברכות דף ד', אומרים חז"ל, וירא יעקב שהיה מתיירא מן החטא. ממה הוא היה חטא? איזה חטא היה כאן? כך שואל הכלי יקר. אומר הכלי יקר, הרבה מהמפרשים מחפשים מה פחד יעקב, איזה עבירה הייתה בידו, ולא מוצאים סיבה. אומר הכלי יקר, נראה לי שיש לי את הסיבה ממה פחד משה יעקב אבינו. ממה? מזה שהוא התרפס בפני איסוף. ההתרפסות שלו בפני איסוף, שהוא וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה סיר שדה אדום. מה אתה שולח מלאכים אליו? אמר הקדוש ברוך הוא, לדרכו היה מהלך, הוא בכלל לא היה בכיוון שלך. רבקה שלחה לך את דבורה מנקד, תחזור בחזרה הביתה. אני נתגלתי אליך ואמר לך, אל תפחד. מה אתה שולח אליו שליחים? אתה אומר לו, כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי לאחר הדת, מי ביקש ממך את זה? חז"ל מביאים על זה פסוק בספר משלי, מתערב על ריב לא לא, מתעבר על ריב לא לא. מה אתה שולח לו שליחים? עשיו לדרכו היה מהלך. משל למה הדבר דומה? לאדם שצריך לעבור במדבר. אמרו לו, דע לך, במדבר הזה יש שודדים.
טוב, תרוץ מהר, אל תתעכב. הוא רץ מהר, פתאום הוא רואה אדם אחד יושן תחת עץ. ניגש אליו, אמר לו, אדוני, פה לא יושנים, תקום, תברח מפה. באותו רגע קפץ השודד ותפס אותו. אומרים חז"ל, מה אתה מאיר אותו? הוא יושן, עשיו ישן, הוא היה בארץ עיר שדה אדום, הוא בכלל לא היה בארץ ישראל. רבקה שולחת לך שליח, תבוא בחזרה הביתה, זה בגלל שכבר עשיו הלך לדרכו סעירה, הוא כבר לא נמצא, מה אתה שולח לעורר אותו? אומר רק ליוקו, ייתכן שמזה חשש ינקי מובינו. מה זאת אומרת? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך לחזור, מה אתה שולח לו שליחים? כך כותב הקליוקו. אני רוצה להוסיף על דבריו, ולפלא שהקליוקו לא מביא את זה. בילקוס שימויני, כותב הילקוס שימויני, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, למה לקחת שם של קודש והפכתו לחול? מעולם לא היה אדם שקרא לקדוש ברוך הוא אדון. אומרת הגמרא במסכת ברכות, עד שבא אברהם אבינו וקרא לו בשם אדון. הראשון שקרא לו בשם אדון היה אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא, הלך אברהם אבינו ולקח את השם אדון והפך אותו לקדוש. אתה לוקח את השם האדון והופך אותו לחול, שאתה קורא לו ליעקב לאיסוב, אתה קורא לו קוטום רול לאדוני לאיסב, 8 פעמים אתה קורא לו בשם אדון, השם הזה הוא שם קדוש, איך אתה מחלל אותו? כך שואל המדרש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה שקראת לו ולא עוד, אלא שאני אמרתי ורב יעבוד צעיר, אני אמרתי שהוא יעבוד אותך, ואתה אומר לו, כה אמר עבדך, אתה קורא שאתה עבד שלו? חייך, היות והשפלת את עצמך בפניו 8 פעמים וקראתו אדוני, חייך ששמונה מלכים מזרעו ימלכו על עם ישראל לפנו מלוך מלך לפני ישראל. 8 מלכים, זה כתוב בסוף פרשת וישלח, ששמונה מלכים מלכו ממלכות אדום לפני שמלך מלך אחד לבני ישראל. אומר רק ליוקו, פחד יעקב אבינו שמה ההתרפסות הזאת שהוא התרפס בפני איסוב היא תעמוד לו לרועץ, למה עשית את זה? זה היה הפחד הגדול שפחד יעקב אבינו. כך כותב הקליוקו. בא הרמב"ן ואומר לו, יעקב אבינו פחד בגלל סיבה אחרת, והיא על זה שהוא קרת ברית עם לובון. כתוב שהוא לקח אבן והרים אותה מצבה וקרא לה גלעד, ועשיו לקח אבנים וקרא לזה יגרסה אדותה, והם קרתו ברית ביניהם. בברית הזאת נשבע לו יעקב אבינו שהוא לא ייקח נשים על הנשים האלה, כך הוא הבטיח לו. הקדוש ברוך הוא היה לו טענה על אברהם אבינו, למה הוא קרת ברית עם אבימלך? הוא שם 7 כבשות לבדנה. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אתה קורא איתו ברית עם אבימלך? שאלת אותי קודם, בגלל שאתה קראת איתו ברית ושמת 7 כבשות לבדנה, יקבלו הפלישתים זכות להרוג 7 מבניך. והמדרש מונה את השמות שלהם, שאול ושלושת בניו, מונים את שמה את חופני, יש רשימה שלמה של אנשים שנהרגו על ידי פלישתים בגלל קריטת הברית הזאת. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה נתת לו 7 כבשות בברית, חייך 7 חודשים יחזיקו הפלישתים בארון ברית השם עד שיגיע לבית אדום עובד הגיטי. יוצא שכל דבר שבא הוא בא כתוצאה מקריטת הברית שקראת אברהם אבינו עם אבי מלך. הולך ינקב אבינו וקוראת ברית עם לובון. אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא כועס על זה שקרתו ברית עם אבי מלך, אתה קוראת ברית עם לובון? אם ככה אמר הקדוש ברוך הוא, אומר הרמב"ן, זאת הסיבה שפחד יעקב אבינו הזה, שהקדוש ברוך הוא יבוא איתו חשבון למה הוא קראת ברית עם לובון. בא המלבים ואומר, וירא יעקב, ממה הוא פחד? הוא פחד מזה שהוא פחד. אם אני רואה שאני מפחד, סימן שהביטחון שלי בקדוש ברוך הוא לא מוחלט. אם הייתי 100% בטוח בהבטחת הקדוש ברוך הוא שאף אחד לא יעשה לי כלום, אז לא הייתי מפחד. עצם זה שאני מרגיש שאני מפחד, זה סימן שהביטחון שלי בקדוש ברוך הוא לא מוחלט. ועל זה שהביטחון שלי בקדוש ברוך הוא לא מוחלט, על זה לבד מגיע לי עונש. כך כותב המלבים בביור הפסוק הזה. אני רוצה לעמוד על שורה אחת בדברי האבן עזרא, אבל לפני שנבין את האבן עזרא, אני רוצה להקדים הקדמה. אני אגיד קודם מה אומר האבן עזרא. דע לך, כי חטא קטן אצל אדם גדול לגדול יחשב. כך כותב האבן עזרא. וירא יעקב מאוד, ממה פחד? כי חטא קטן אצל אדם גדול לגדול יחשב. אני אנסה להסביר את הדברים על פי משל שפעם השתמשתי בו בשיעור שמסרתי בתל אביב. היה לי שיעור לפני יום כיפור ברמת אביב, ושם דיברתי על נושא של מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא. בשיעור הזה שאל אותי אחד מהפילוסופים שישב שם, למה הקדוש ברוך הוא מתנהג עם הקרובים איתו ביתר תקיפות ולא מפעיל אצלהם את מידת הרחמים? השאלה שלו הייתה, למה מוישה רבינו פעם אחת במקום לדבר אל הסלע היכה את הסלע, ועל המקום הקדוש ברוך הוא אומר לו, בקרובי ילתם, שום פנים ואופן,
לכן יען לא האמנתם בי להקדישני בתור בני ישראל, לכן לא תביאו. העונש היה שהם לא יזכו להכניס את עם ישראל לארץ ישראל, וכולם יקברו במדבר, לא יזכו, אפילו העצמות שלהם לא יבואו לכנסה לארץ ישראל. שאל אותי, אם הקדוש ברוך הוא בא לו רחמים, בדרך כלל אדם מרחם על הקרובים שלו, הוא לא מרחם על, על האנשים שרחוקים ממנו, אבל הקרובים שלו הוא ודאי צריך לרחם עליהם. ניסיתי להסביר לו מה פירוש הדבר בקרוביי, כמו שכתוב בחז"ל, בקרוביי יקדש, או מה שכתוב בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. ניסיתי לומר לו במשל, וננסה על פי המשל הזה להבין את דברי אבן עזרא. שאלתי אותו, מה קורה לבן אדם שרוצה למרוח חומוס על שתי פרוסות לחם, רוצה לאכול ארוחת ערב, ואשתו לא בבית, שתכין לו ארוחת ערב, הוא לוקח שתי פרוסות ומנסה למרוח את זה עם סכין. הוא הביא את החומוס על השולחן, יש לו כבר שתי פרוסות על השולחן, הוא רוצה להוציא סכין מהמגירה החלבית, והסכין נופל על הרצפה. האם הוא לוקח את הסכין הזאת ושוטף אותה במים, או שהוא לוקח את הסכין, מרים מהרצפה ומורח? אמר לי, חשב כמה שניות, אמר כן, ודאי, מרים מהרצפה ומורח. אין ספק, אומר, מה, בן אדם ילך וישטוף? אם אשתו שטפה את הרצפה לפני כמה שעות ויש ריח של סחלבים עדיין במטבח, אז הוא אומר, אין בעיה, אם זה היה נופל במוסך, אז אני מבין שצריך לשטוף את זה, אבל פה בבית אצלך, מה זה, הבית הזה הוא לא מלוכלך, אז מה, אין בעיה, לכאורה הוא לא רואה בעיה שבגללה הוא יצטרך לשטוף את הסכין. בסדר, אמרת, אתה צודק. אחרי 20 שניות הוא חושב, ועוד רגע אומר, מקסימום, הוא אומר, אני לוקח את הסכין ומעביר אותו ככה על החליפה, על החולצה שלי, במקרה והחולצה לא מלוכלכת. הוא אומר, לפעמים שהחולצה מלוכלכת, אז אין מה להעביר, אבל באופן עקרוני, אני נותן ויש, הכל בסדר. שאלתי אותו, תגיד, מה קורה כאשר מנתח בחדר ניתוח, נופל לו סכין על הרצפה? הוא הולך עכשיו לנתח בטן של מישהו. הוא מרים אותה מהרצפה ומנגף ככה, או זורק את הסכין. אומר, לא, זורק את הסכין, 100%. אתה 100%? אומר, מה זאת אומרת? הרצפה סטרילית, לפני רבע שעה ניקו אותה הערבים, ועברו כאן עם חומרי ניקיון לזול, כדי שחשב לא יישאר שום חיידק מהניתוח הקודם. אז למה צריך לזה? אומר, מה זאת אומרת? מה, זה סטרילי, מה, זה, אתה מבין שזה סטרילי, צריך להיות סטרילי. אמרת לו, תראה, הסכין הזאת, שהמנתח הולך לנתח, הוא הולך לפתוח בטן, להגיע למקום שהחומוס, שאתה מרחת, נמצא שם. זאת אומרת, מקודם מרחו חומוס. ומאחרו אותו עם סכין שלא נגבו אותו כמו שצריך, והחומוס נכנס לתוך הבטן. הוא הולך עכשיו להגיע עם הסכין למקום של החומוס. אז למה הם נגעים עם הסכין עם החומוס? אתה יכול להרים אותו מהרצפה ולזה, ואתה דוחף אותו פנימה למקום שהוא בבית הסתרים, הוא נכנס בפנים, והמנתח שנכנס פנימה עם סכין דורק את הסכין. אז הוא אומר לי, מה השאלה בכלל? הוא אומר, כאן זה אומר, אתה פותח בטן, שם צריך להיות חדר ניתוח, שם צריך להיות הכל סטרילי. אז אמרת לו, אתה מבין מיד שיש מקומות שצריכים להיות סטרילים ביותר. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתם בסטריליות. ככל שהאדם יותר קדוש ויותר נשגב, שם ההתנהגות היא בכתם הכי קטן, שם מיד זורקים לפח, שם מיד מתנהגים במידת הדין. למה? כי זה חדר ניתוח, זה הדוגמה של עם ישראל, זה מוישה רבינו. האבות הקדושים זה דוגמה של עם ישראל. שם בדבר הכי קטן הקדוש ברוך הוא מיד מדקדק כחוט השערה, כי זה החדר ניתוח. אמרת לו, אתה מבין שאם אתה אכלת מרק ומהמרק נפל לך טיפה של דלעת על החולצה שלך, אם זה השעה 20:00 אתה לא תחליף חולצה, אלא מה? תיקח קצת, תנגב אותו, אתה בעוד שעתיים וחצי כבר בין כה מחליף חולצה למחר בבוקר. אתה מבין שבשביל השעתיים האלה לא תחליף, אבל אתה מבין שאם תפס כתם אחד על סמלת קלה, אז כל המשפחה תבוא וכולם יגרדו ויביאו טיפקס, ומה קרה? אתה כל עוד 3 שעות היא מורידה את הסמלה. אומר, כן, אבל זה תמונות, זה לאורך דורות, מה, כל התמונות יראו שהיה לה כתם, זה לא יפה? אז כולם עובדים על הפרויקט הזה. אמרתי, כל אחד מבין שהאבות הקדושים, מוישה רבינו, שם זה סמלת קלה, שם אסור שיהיה אפילו רבב הכי קטן. ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג. אם אלה פני הדברים, רבותיי, בואו נראה מה כתוב כאן מחדל ביעקב אבינו. יש הנהגה שנקראת דין, יש הנהגה שנקראת רחמים. הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו ברחמים. בראש יצבור אלוקים את השמיים ואת האורץ, אומרים חדל, בור אלוקים במיד השדים. יש הנהגה שנקראת רחמים, כי ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. יש השם מידת הרחמים ואלוקים מידת הדין. רוע הקדוש ברוך הוא, שאין העולם מתקיים במידת הדין, צירף לזה מידת הרחמים. אז הקדוש ברוך הוא עירב מידת הדין ומידת הרחמים. לכתחילה הקדוש ברוך הוא רצה שהעולם יהיה במידת אלוקים, אבל אנחנו לא מסוגלים לעמוד בזה. אז הקדוש ברוך הוא עבורנו צירף דין ורחמים. אילו היינו יכולים,
היה טוב לנו שהיינו עומדים במידת הדין. היה הכי טוב שנעבוד במידת הדין. כותב אורח חיים הקדוש על הפסוק בראשית בורא אלוקים. כאן בשארץ הקדוש ברוך הוא מערב דין ורחמים. בשמיים אין רחמים. במידת הרחמים שאנחנו מכירים כאן בהנהגת הבורא יתברך היא רק כאן בארץ. בשמיים אין רחמים. מלאכי השרת שנשארו למעלה ומפני פמליה של מעלה, אצלהם אין שגג, אין מושג, לא ידעתי, לא התכוונתי, לא למדתי, לא הבנתי פעם ראשונה, לא יקרה עוד פעם, אין תשוב אצל מלאכים. מלאך שחוטא על המקום במלוא התוקף, שום רחמים אין אצל מלאך. איפה אנחנו לומדים את זה? מלאכים אמרו בטעות, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה. הם יכלו להגיד כי משחית הקדוש ברוך הוא, אמרו אנחנו נדחו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא קוף למד חד שנים. לא התכוונתי, רציתי להגיד כי משחיתים אנחנו בשליחותו של מקום, אבל שכחתי להגיד בלי כוונה, מה התכוונתי? אין מושג כזה, התכוונת לא התכוונת, ברגע אחד הכל נגמר. מלאך, אומר תוספות במסכת חגיגה דף י"ג עמוד ב', מלאך שמתחיל לשיר לפני זמנו, מתחיל לשיר, הוא שר, הוא לא חס חלילה אמר מילה, הוא שר בלי שהגיע הזמן שלו, הוא התבלבל, הוא חשב שעכשיו הוא צריך להגיד את המילה והוא לא אמר, ברגע שהוא אומר מילה לא בזמן, הוא נשרף על הרגע, על הרגע. זה שנאמר חדשים לבקרים רבה אמונותיך, כל בוקר הקדוש ברוך הוא מחדש מלאכים. זהו שאנחנו אומרים, אומר תוספות, ונותנים באהבה רשות זה לזה. מלאך אחד אומר עכשיו אתה, כדי שלא יפתחו לפני זה בשיר, כי מי שפותח בשיר נשרף. למה? בלי כוונה, מה עשיתי? מה את הכל עשיתי? שרתי, מה רציתי להגיד? רציתי לשיר, אני כל כך התרגשתי שאני רוצה להשמיע מילה. על המקום נשרף. זה כמו להבדיל לפופי הבדלות חשמלאי. נגע שלילי בחיובי נשרף, אומר, למה? מה נשרף? כי נגעת בדברים שאתה אסור לך לגעת. ברגע שנגעת, זה בלי כוונה, אבל אתה נשרף. זה מושג של מלאכים, כך זה נעשה. יעקב אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה. אם יהיה אלוקים עמדי, אלוקים זה מיד הסדין, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום את בית אבי, והיה השם לי לאלוקים. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא רוצה יותר הנהגה של רחמים. מעכשיו תנהיג אותי במידת הדין. מה זה מידת הדין? כמו מלאכי השרת במרום. מלאכי השרת במרום, כל מילה שהם אומרים, מקבלים עונש על המקום, אין מושג של המתנה בדין, גם איתי תנהג אותו דבר. אומר יעקב אבינו, אם יש בי עבירה אחת, אם חס וחלילה חטאתי בין שיצאתי מבית לבן עד עכשיו, על המקום וירא יעקב מעט שמא יהרג. מה אתה פחד? אני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותי במידת הדין. במידת הדין אין רחמים. אם במידת הדין אין רחמים, מה שנקבע עליך על המקום תיענש. זה המושג של מידת הדין. למה מבקש את זה יעקב אבינו? כי יעקב אבינו דמותו חקוקה בכיסא. אם יעקב אבינו דמותו חקוקה בכיסא, אז הוא יושב, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין. אם הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, אז הוא יושב על דמות של יעקב אבינו. אומר יעקב אבינו, אם אני אחד מפמליה של מעלה, שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין שדמותי חקוקה בו, אז מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תנהיג אותי במידת הדין. אם ככה נוכל להבין בהמשך בפרשת, זה מופיע בכל הפרשיות, אבל אי אפשר לעבור פרשה פרשה. ניקח רק דוגמה אחת. יעקב אבינו השמיע דברים בפני איסו. אמר לאיסו, אצלך בפני פארוי, אמר לו, מעט ורעים היו השנים ולא השיגו עם שני רמותיו ומי גוריהם. אומרים חז"ל, תספור את התיבות שהתלונן בפני יעקב עם השאלה של פארוי. 33 תיבות יש. על כל מילה שהוא אמר בפני פארוי הורידו ליעקב אבינו שנת חיים. על כל מילה שהוא אמר בפני פארוי הורידו לו שנת חיים. למה? מה קרה? ומה הוא אמר לו? מה עשה? הוא עשה? או השאלה של פארוי, למה? כמה ימי שני חייך, אומר הדס כן עם בעלי התוספות, בא גם כן כתוצאה מהפרצוף השבור שעשה יעקב אבינו, בא כל כך מוטרד, עבר צרת דינה וצרת עשיו וצרת יוסף, והגיע כבר לפרעה, הוא בא כל כך שבור, אומר לו פרעה, למה? תראה בן כמה אתה, אתה נראה כל כך זקן, כל כך ישיש. גם על השאלה הזאת נענש יעקב אבינו. כולם שואלים מה קרה? יעקב אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, והיה השם לי לאלוקים, ריבונו של עולם, לא רוצה רחמים. אם מגיע לי עונש, אז על המקום. הוא סוגר את התיבה בפני דינה, שם אותה בפנים.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא רצית להשיא אותה לאיסוף? חייך תינשא לשכם בן חמור. מה רוצים ממנו? אומרים חז"ל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם הייתה נישאת עם איסוף, היא הייתה מחזירה אותו בתשובה. הראיה, היא התחתנה בסוף עם איוב, כתוב בחז"ל. היא התחתנה עם איוב והחזירה אותו בתשובה, הוא התגייר בזכותה. אז אם היא יכולה להחזיר את איוב בתשובה, היה יותר חשוב שתחזיר את איסוף בתשובה. למה? מה תובעים אותו? ינקב הובינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה דין, לא רוצה רחמים. אם זאת הייתה הדרישה שלו, אז נבין שבכל פרשה ופרשה מראה לנו הקדוש ברוך הוא, מה זה מדקדק עם צדיקים כחוט הסיירה, זה זכותו של יעקב אבינו, רחמונה, יתקרלון, זכוסי דיעקב שלמה.